שלום לכם ילדים גדולים וקטנים בכל הגילים איתכם, שוב יגאל מיגאל סמטוס, יש לי חדשות מסעירות לספר לכם, משהו שאני חיכיתי כל כך הרבה זמן עליו וסוף סוף זה קרה. נאסא הכריזה על מכרז לפני כמה שנים, נאסא סוכנות החלל האמריקאית, מכרז יוטיוברים בחלל, ככה זה נקרא. עכשיו, התמודדתי על זה כמה שנים, עברנו מלא מלא מבחנים, ואני הבן אדם הראשון, היוטיובר הראשון מישראל, שנבחר לפרויקט הזה. זה פרויקט של 20 יוטיוברים מכל העולם, שהיום בערב הראשון לאפריל, אנחנו עולים על מעבורת ראשונה מסוגה, שיכולה לטוס ולחזור מהחלל. עכשיו, אנחנו הולכים לעשות שם יוטיוב משותף, זה הולך להיות משודר בכל הערוצים בטלוויזיה כמעט, וכל אחד גם הולך לעשות משהו שקשור לערוץ היוטיוב שלו, ואנחנו הולכים לעשות משהו מדהים. אנחנו הולכים לעשות קרבות בייבלייד, אוקיי? בחלל, ללא כוח כבידה. אז זה נורא מגניב אם אפשר בכלל לסובב בייבליידים, ותכלס, אם אין כוח כבידה כשאתה נותן סיבוב, אז כנראה שהוא אף פעם לא יעצור עד שהם, בעצם מישהו מהם לא יתנפץ. מפה ישירות אני עולה לטיסה ומשם למנחת כדי להמריא. אז אני ממליץ לכם לעקוב אחרי החדשות, כי זה הולך להיות פשוט מטורף. וואו, אני ונאסא בשיתוף פעולה מטורף. אז חבר'ה, אני אעשה לכם ולוג מהחלל, ואני רוצה שתרשמו שם את כל התגובות, מה אתם חושבים על הטיסה הזאת, ומה אתם אומרים על בייבליידים בחלל, האם זה משהו ששווה או לא. אני מקווה שנהנתם מהסרטון, תאחלו לי בהצלחה, כאן אתכם יגאל מיגאל סמטוס, בשידור הבא מהחלל, תודה שהייתם איתי, וניפגש בסיפור הבא. ביי, ובימי הפסקוטי. 5, 4, 3, 2, 1.